אוטוטו תשעה באב, והסיפור הוא לא על שנאת אחים. לא הסיפור של תשעה באב, בית שני אכן חרב בגלל מלחמות אחים ושנאת חינם. אבל מי שיקרא את קמצא ובר קמצא, אגדת חורבן שחז"ל מספקים כסיפור שיוביל לאסון, יגלה שספציפית לסיפור הזה אין ממש קשר לשנאת חינם. לסיפור יש מסר אחר שרלוונטי אלינו לא פחות, נתחיל מההתחלה. אחד מעשירי ירושלים עושה סעודה, והוא שולח שליח שיזמין את קמצא, שהוא סחבק שלו. אממה, השליח בטעות מתבלבל ודופק בדלת של בר קמצא. קורה. בר קמצא מאוד מופתע מההזמנה, כי הוא ובעל הסעודה נמצאים בסכסוך, אבל מי יודע, הוא אומר לעצמו, אולי זה הזמנה לפיוס. כשבעל הסעודה קולט אותו יושב ואוכל להנאתו, הוא מתפלפ לגמרי. נראה לך שאתה יושב ואוכל אצלי בבית? אוף אוף מפה. בר קמצא מנסה להרגיע. אל תפדח אותי, נו, אני אשלם לך על האוכל. טוס לי מהעיניים. אני אשלם על האוכל של כולם פה, בסדר? רק שחרר. מבין עברית, קום ועוף לי מהבית. תופס אותו בצוואר וזורק אותו החוצה. אתם מבינים, זה לא סיפור על שנאת חינם. לבעל הסעודה יש סיבה כלשהי לשנאה שלו, סיבה שבגללה הוא מוכן להפסיד הרבה מאוד כסף. על הסיבה הזו הסיפור לא מתעכב, כי היא לא העניין. באופן מעניין, הכעס של בר קמצא הוא בכלל לא על בעל הסעודה, אלא על כל מי שנכח באירוע ולא עשה כלום. אתם מבינים, היו שם עוד אנשים, אבל אף אחד לא ניסה להרגיע את הרוחות. אף אחד אפילו לא בא לנחם אותו על הבושה. מתוך העלבון שלו הוא מחליט שהוא הולך לשרוף את המועדון, הוא הולך לקיסר הרומי ואומר לו שהיהודים הכריזו על מרד. תן לי קורבן ותראה שהם לא יקריבו אותו. הקיסר שולח איתו עגל, ובר קמצא דואג להטיל בעגל הזה מום בדרך למקדש. חכמים שמבינים את הברוך מציעים שתי אופציות, או להקריב את הקורבן למרות הכל בגלל פיקוח נפש, או לחילופין להוריד את בר קמצא כדי שלא ילך להלשין. אבל הייעוץ המשפטי, רבי זכריה בן אבקולס, עוצר את זה, כי שתי האופציות מנוגדות לחוק היבש. הקורבן לא מוקרא, ובר קמצא רץ לספר לקיסר שמשתכנע שהיהודים מורדים בו, ויוצא להחריב את המקדש. הסיפור מסופר בגמרא, מוצמד אליו מסר נוקב. ענוותנותו של רבי זכריה בן אבקולס החריבה את המקדש. מעניין, אין כאן נקיטת עמדה על איזה החלטה ראוי היה שרבי זכריה יקבל, כי זה לא העניין. זה לא סיפור על שנאת חינם, זה סיפור על חוסר הנהגה, על חוסר הכרעה. על מנהיג שבמאני טיים היה צריך להכריע לכאן או לכאן, למרות שלכל הכרעה יש תג מחיר, אבל במקום זה הוא בחר שלא להכריע. סבבה, זה מסר להנהגה, אבל מה לנו, האנשים הפשוטים, יש ללמוד מהסיפור הזה? אז האמת היא שיש כאן מסר סופר חשוב שמתחבא בשלבים המוקדמים יותר של הסיפור. הרי כבר בשלב הסעודה היה אפשר לעצור את כדור השלג. כל מה שהיה צריך זה מישהו שיצא מהסעודה עם בר קמצא, ישים לו יד על הכתף ויגיד לו, אחי, אני מרגיש את העלבון שלך. מישהו שיגש לבעל הסעודה ויגיד לו, נשמה, אני לא בא לקחת צד בסכסוך שלך עם בר קמצא, אבל בוא, גלה קצת חמלה, אה? אל תפדח אותו. בהסקת המסקנות באירוע, הגמרא בכלל לא מזכירה את בר קמצא או את בעל הסעודה. כי מלשינים ושורפי הסמים כמו בר קמצא וחמומי מוח כמו בעל הסעודה תמיד היו ותמיד יהיו לנו כאן. אנשים חסרי פשרה שמבחינתם זה הכל או כלום. אבל כאן אנחנו, אני ואתם, אמורים להיכנס לתמונה. אם אנחנו הרוב הדומם, הרוב שיושב שם בסעודה, לא היה שותק, הסיפור היה נגמר אחרת. קמצא ובר קמצא זה לא על שנאת חינם, זה עלינו, על הרוב הדומם שצריך לקחת אחריות, להרגיע את הרוחות ולא לתת לקצוות להוביל אותנו לחורבן.